שלום לכולם, אני איתן ואנחנו משחקים בפאפס פריזריה. כן, בואו נתחיל. שיחקתי בזה קצת? לא. מישהו חדשה שקוראים לה אותן קוקיז. אני לא כל כך טוב באנגלית, אל תצחקו עליי. אני רואה אתכם בבית שמה צוחקים. אוקיי, מה את רוצה? אני רוצה מילקשייק, אני רוצה קוקיז, אני רוצה שוקולד, אני רוצה כך, אני רוצה כספת, אני רוצה שוקולד, אני רוצה סוכריות, אני רוצה דובדבן? אוקיי, בום. אוקיי, בום. לא טוב. עכשיו קוקיז. וופ. שוקולד. יופי. אוקיי, מישהו בא. מה אתה רוצה? אני רוצה מילקשייק, קקס, שוקולד, כך לטגן, קצפת, שוקולד, קוקיז, דובדבן, קוקיז, מהר, מהר שנראה. אוקיי. אוקיי, פה. מה קורה עם זה? מיקס? לא, עדיין לא. אוקיי, מה לשים לך? לשים לך את זה? לא טוב יצא. שוקולד? לא טוב כל כך יצא. אוקיי, בואו נשים את זה פה. עוד מה לוקחים את זה? זהו. בום. אוקיי. אוקיי, קצפת. קצפת. אוקיי, שוקולד. דובדבן. שני קוקיסים, טעימים. לא רואים את הדובדבן, איפה הדובדבן אני אומר? שים ככה. נו, איך? יפה. לא כל כך. מה לא יצא טוב? בלנדר. מה עם זה? יש פה מיליון. חכו שנייה, מה עם המיקס? המשחק הזה קשה בשבילי. קוקיס יש, שזה יש, קצפת. שנייה, אני נוב. זה ודובדבן. יאללה, נו איך? בואו נגמור עם כל האחרים. יפה יצא. חוץ מזה אוקיי, מה אתה רוצה? אני רוצה מילקשייק, אני רוצה דובדבנים, תותים, שוקולד, לטגן ככה, כספת, תות ודובדבן ועוד שמן אחד. אני רוצה מילקשייק, תות, שוקולד, לטגן ככה, קצפת, לא יודע מה, ודובדבן. הבנת שאני ארוג אותך. ופום. אוקיי, הבא. לא טוב. יש. נשים פה עכשיו עוד אחד. כן, אני יודע. למה פה שוקולד, למה אתם כאלו מעניקים? תביאו לאנשים שוקולד, לא רק וניל. אני לא כזה אוהב שוקולד, אבל טוב שיש פה בנק. פה. שמים פה את זה. איפה השני? בוא נראה עוד מישהו בא. טוב, אף אחד.
טוב חברים, אני חושב שנסיים את הסרטון. טוב, תעשו לי לייק, תרשמו לערוץ, תצפו בסרטונים שלי ויהיה עוד פרקים וביי.